במרכזה של התוכנית הפעם, הפרטה של מערכת החינוך או יוזמות של הורים להקמת בתי ספר שיקבלו הכרה של משרד החינוך, אייל ניב ישוחח עם אורנה שם טוב מיוזמות הקמת בית הספר האנתרופוסופי הראשון בתל אביב. בפינה יוצאים לשנות נדווח על האופן שאנחנו האזרחים יכולים לקחת חלק ולהשפיע על המציאות החברתית בישראל, ובנוסף נקיים ראיון עם דוקטור אפרים דודי על כנס מרקס שיתקיים בסוף השבוע. נסיים כמו תמיד עם המבדק התקשורתי. אך תחילה לחדשות. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית, העוסק בשינוי חברתי. המאבק העממי בשכונת שייח' ג'ראח במחאה על פינוי משפחות פלסטיניות מבתיהן וכניסתם של מתנחלים לבתים תחתן צובר תאוצה. לפני שבועיים נעצרו 16 מפגינים בהפגנה השבועית שהתקיימה בשכונה, וכנגד 10 מהם הוציאה המשטרה צווי הרחקה מהשכונה. המפגינים השיבו לצווי הרחקה בצו הרחבה למאבק. מעתה, ההפגנות לא תתקיימנה רק בשייח' ג'ראח, אלא ברחבי הארץ. יצאנו להתרשם מההפגנה שהתקיימה ביום שישי האחרון בתל אביב. אנחנו שוחררנו תחת מגבלה מרכזית והיא ריחוק מהשכונה, ריחוק של שבוע ויומיים. עקרונית שקיבלנו את צו הרחקה הזאת, מישהו אמר שזה לא צו הרחקה, זה צו הרחבה. אנחנו לא יכולים להיות שם, אין בעיה, אנחנו נהיה כאן, אנחנו נהיה בהפגנה בחיפה. הרעיון של ההפגנה הזו היא לעורר לפעולה אנשים פה בתל אביב, בבתי הקפה הסמוכים. בחברה הישראלית של היום אנחנו רואים רוחות אנטי-דמוקרטיות, אנטי-ליברליות, ועל כך פשוט אי אפשר לשתוק. הכתבה המלאה ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. מידע לגבי המאבק המתנהל בשכונת שייח' ג'ראח ובשכונות האחרות בירושלים המזרחית ניתן למצוא באתר של עמותת עיר עמים. מי שפותח את מדורי הנדלן בשנים האחרונות חש כיצד הפכה דירת המגורים מערך וזכות למוצר. דווקא במנהטן אולי תוכלו עכשיו למצוא דירה פחות ממיליון וחצי שקלים. בתרבות הצרכנית שלנו דירה היא כבר מזמן לא המקום שבו אנשים גרים. לעתים היא נכס להשקעה, לעתים סמל סטטוס, מוצר כמו כל מוצר אחר. ישראלים רבים מוזמנים להגיע לירידים כדי למהר ולקחת חלק בשכונה הפרטית או בקבוצת הרכישה האקסקלוסיבית לפני גמר המלאי. נדמה שכבר הפסקנו לשאול את עצמנו איזה מין שכונות אנו רוצים. ומה יהיה הפתרון למי שידו אינה משגת? ככל מוצר צריכה, הפסקנו להתעניין במשמעויות החברתיות של הדיור. אלו הם דבריו של עורך דין גיל גן מור מהאגודה לזכויות האזרח במסגרת כנס לקידום דיור בר השגה בישראל שהתקיים בשבוע שעבר. המטרה של הכנס היום היא להתחיל ליצוק תוכן ממשי לנושא של דיור בר השגה. זוהי בעצם יריית הפתיחה שאנחנו מקווים שבסופו של דבר תוביל לגיבושה של מדיניות כוללת בנושא ואף לחקיקה ראשית. אנחנו נראה לקהילה שאנחנו מסוגלים להביא את הפתרון בעצמנו לטובת הקהילה. הסטודנטים שיגורו פה יכול לעגול מאוד מאוד לעזור לתושבים. שפת הדיבור תהיה אחרת לגמרי. הכל יהיה לסופה. אחר כך בעצם מה שיקרה, אם אנחנו נצליח בזה, יקרה אפקט הדומינו. יעקב אמר לי סבלנות, עד מעט תהיה לך במעלית. אמרתי לו הלוואי מהפה שלך לעולה. עורכת הדין גבי לסקי פנתה בשבוע שעבר בשם תנועת גוש שלום אל שר הפנים אלי ישי בדרישה למלא את חובתו להתקין תקנות בדבר קריטריונים למניעת כניסתם של אנשים לישראל. הפנייה באה בעקבות האיסור שהוטל על כניסתו לישראל ולשטחים הכבושים של הבלשן, אזרח ארצות הברית, פרופסור נועם חומסקי, אחד מהוגי הדעות החשובים בימינו. שר הפנים כן הועיל וטובו להתקין תקנות לגבי מקום ההחזקה או המעצר של אותם אנשים שלא מאפשרים להם להיכנס לישראל. מי שמגיע לזה תעופה, כניסתו מסורבת, ואז יש מקום שנקרא חדר מסורבים, ויש נועלים ותקנות איך צריכים להחזיק את אותו בן אדם, אבל מי הם אותם אנשים שצריכים להכלס את חדר המסורבים? את זה הוא לא רוצה להתקין, כי מעדיפים לשים
להשאיר את השאלה הזאת במחשוכים, שאנחנו לא נוכל לדון בזה, שזה לא יהיה נושא שקוף, ושכל פקיד, בעיקר רשויות הביטחון, יוכלו להצביע על כל פעיל פוטנציאלי שבא להפגנה בבילעין, או שמבקר את מדיניות הכיבוש של הממשלה, להגיד שהוא פרסונה נון גרטה, על סמך טענה ארטילאית של פגיעה בביטחון המדינה. במידה ששר הפנים לא ישיב לדרישה של תנועת גוש שלום, תשקול התנועה לעתור לבגץ. מלמטה למעלה יוצרים מציאות. זוהי הסיסמה של פסטיבל אקטיביזם שהסתיים בשבת האחרונה לאחר 3 ימים גדושים של פעילות. פסטיבל אקטיביזם הוא האירוע השנתי הגדול ביותר של קהילת הפעילים והארגונים לשינוי חברתי. המשתתפים בפסטיבל יכלו לקחת חלק במגוון סדנאות בנושאי אקולוגיה, שלום, כלכלה אחרת, זכויות עובדים ומחאה לא אלימה. מעבר לסדנאות התקיימו הקרנות של סרטים, הופעות, הצגות, סיורי אופניים ועוד. הידיעה שיש עוד מעגלים שאנשים שאכפת להם, שעושים, שלוקחים אחריות על המציאות סביבם, זה נותן אנרגיה מטורפת להמשיך לעשות. מצד אחד הורים בואו לפסטיבל, מצד שני זה פסטיבל של בואו נתעסק ביום יום, או בואו נתעסק בדברים שכואבים לנו, ובואו נפתח אותם, ובואו נפתור אותם. ולא רק בואו נשים את הראש ונשכח ונהיה קצת בשקט. וזה מה שמייחד את הפסטיבל הזה מכל פסטיבל אחר, שזה פסטיבל של בואו לעשות. אם מוחמד לא בא אל ההר, ההר בא אל מוחמד. כך אפשר לומר על הפגנת הבדואים מהכפרים הלא מוכרים בנגב שהתקיימה החודש בתל אביב. היעדר חשיפה תקשורתית וחוסר מודעות בציבור הרחב ביחס להפקעת הקרקעות ומצוקות אחרות בכפרים הלא מוכרים בנגב, הביאו את הבדואים לערוך הפגנה במרכז תל אביב. כל יום יש גניבת אדמות, אף אחד לא שומע על זה, אף אחד לא יודע מזה, כולם מתעלמים מזה, או שמתעלמים או שלא יודעים מזה. בהתארגנות נדירה הגיעו מספר אוטובוסים הכוללים בדואים מהכפרים הלא מוכרים בנגב להפגנה סמוך לדיזינגוף סנטר, במטרה להגיע אל ליבם של תושבי תל אביב ולחשוף אותם לניסיונות שהמדינה עושה לסילוקם מאדמות אבותיהם. בטעות קוראים להם או פולשים או גנבים או שעושים ילדים או שמתחתנים יותר מדי נשים, כל מיני דברים בטעויות מלבישים עלינו. אנחנו בני אדם עם תרבות, תרבות אחר, מדינה רב תרבותית, מדינה רב תרבותית, תכבדי את התרבות שלנו. ובאותו עניין, הישג משפטי לבדואים. בית המשפט המחוזי בבאר שבע קבע כי על משרד החינוך והמועצה המקומית ירוחם לפעול להקמת גן ילדים בכפר הבלתי מוכר רקמה, עוד לפני תחילת שנת הלימודים הקרובה. הכפר רקמה, הסמוך לירוחם, הוא כפר בלתי מוכר המונה למעלה מ-1,000 תושבים, מתוכם כ-120 ילדים בגילאי 3-6, ולמרות זאת עד כה המועצה המקומית ירוחם ומשרד החינוך לא דאגו למסגרת חינוכית נאותה עבור הילדים. יותר מכך, גן הילדים שהקימו התושבים במבנה פח זמני נהרס על ידי הרשויות. עורך דין גיל גן מור מאגודה לזכויות האזרח שייצג את העותרים אמר, בית המשפט קבע היום באופן חד משמעי כי אי אפשר להחזיק את ילדי הגן כבני ערובה של הרשויות במאבקן בכפרים הבלתי מוכרים. זכותם של ילדים לחינוך ולגן נגיש אינה צריכה להיות מותנית בפתרון סוגיית הכפרים הלא מוכרים. בתעשיית הביצים רוצים שנאמין כי הביצים שבחנויות מגיעות מתרנגולות מאושרות החיות בלולים פסטורליים. אולם במציאות, 7 מיליון תרנגולות בישראל כלואות בתנאי התעללות שנאסרו בעולם החופשי. התרנגולות כלואות בכלובי סוללה, אשר עשויים רשת ברזל, עליה עומדות כל חייהן התרנגולות המטילות, בשטח שהוא פחות מגודלו של דף A4, ללא יכולת לזוז או לעוף. לאחרונה הממשלה הקציבה כ-300 מיליון שקלים לבניית לולים חדשים במסגרת הרפורמה בענף הלול. האם יתבזבז התקציב על כלובי סוללה נוספים, או שיופנה למעבר ללולי חצר, אשר התוצרת שלהם מכונה ביצי חופש? ביום שני תדון ועדת החינוך בתקנות החזקת התרנגולות. תקנות אלו מעכבות את הרפורמה שהוקפאה עקב עתירה לבגץ של ארגוני בעלי החיים. חברי הכנסת ידונו בשאלת החוקיות של כליאת תרנגולות בכלובי סוללה שנאסרו לשימוש ב-30 מדינות. מדבריו של עורך דין יוסי וולפסון, התקנות שמציע משרד החקלאות אינן חוקיות. הן בוחרות באמצעי הפוגעני ביותר לניצול התרנגולת, שוללות ממנה את כל צורכיה והופכות יצור חי למכונת הטלה.
כשקיימות שיטות גידול שפגיעתן פחותה, ומדינות רבות כל כך אימצו אותן כתנאי מינימום, התקנות הללו לא יעברו את מבחן בגץ. נעבור אותה לאייל עם הפינה החברתית. שי היא בת 6, והיא עומדת ללכת לכיתה א' בתחילת שנת הלימודים הקרובה. נמצאת איתנו אורנה, אמא של שי, שלום אורנה. שלום. אורנה היא ממקימות בית חינוך אביב, התארגנות הורים להקמת בית ספר אנתרופוסופי ראשון בתל אביב. לפני שנדבר על היוזמה שלכן ועל הזרם האנתרופוסופי בכלל, בואי נצפה בקטע מאירוע ההשקה של בית חינוך אביב, אירוע שהתקיים לפני שבוע. אנחנו חלק מקבוצה גדולה שיושבת איתנו כאן לצידנו, שהם החליטו לקחת יוזמה לידיהם ולהתחיל להיפגש ביחד בערבים, ולאט לאט להגדיר את עצמם כצוות הקמה להקמת בית ספר ולדרוף בתל אביב. ואני חושבת שאני גם מבין היוזמות המאוד אופטימיות שכל הזמן דחפתי ואמרתי, בית ספר חייב להיות בתל אביב. ואני יודעת שבהתחלה אפילו צחקו עליי ולא האמינו, ואמרתי, תראו שיהיה בית ספר בתל אביב. דבר ראשון שהרגשתי כשהגעתי לבית הספר, שזה בית. זאת התחושה הראשונה שהייתה לי, וזאת הייתה המשיכה הראשונה שלי. אני יכול לספר לכם שבאמת חינוך ולדורף הוא במהותו חינוך חברתי. כל הזמן אתה צריך לפגוש את הילדים במקום החדש שלהם, ולשאול את עצמך מה הם באמת צריכים. והעמוד תווך השני הוא ההתבוננות. מתבוננים בילדים ומנסים להבין מה כל ילד, כל אינדיבידואל כזה שבא לפתחנו, שעדיין אולי עוד אין שם מרכז, ואפשר כבר לראות איזשהו פוטנציאל, מה הולך לצמוח, ואנחנו רוצים לאפשר לו, לעזור לו, להתגשם. אנחנו רוצים לא להכניס אותו לתוך תבניות, לא לכוון אותו באופן יותר מדי ברור, אלא באיזשהו אופן לפרוס, לתווך בפניו את העולם ולהגיד לו באופן בלתי אמצעי, כן? להגיד לו, העולם זה מקום טוב. מה שאתה מבין מהר מאוד זה שחינוך ולדורף זה לא מקום שאתה בא ושם את הילדים שלך וזה איזשהו סוג של בייביסיטר איכותי לילדים, אלא זה משהו שאתה צריך גם כן להיות מעורב בו. גם מערכת החינוך הפורמלית הישראלית הכירה בזרם הזה ואימצה אותו לחיקה. והעובדה שיש בתי ספר של חינוך ולדורף שהם ממלכתיים, בתי ספר שיש בהם ממלכתיים שיש בתוכם מסלול של חינוך ולדורף, עיריית תל אביב, כמו, לא כמו רשויות אחרות, לא חיבקה אותנו ברצון רב. אני חייבת גם להגיד שגם לא ממש הדפה אותנו. היא כרגע באיזה מעמד עדי שלנו. ואנחנו עוד נצטרך לעבור איתם את הדרך הזאת, ושהם יראו את הפנים שלנו, ושיראו את המעשה ואת מה שאנחנו מחוללים כאן, כדי שהם יוכלו לעשות את ההצטרפות הכל כך מצופה, כמו שרשויות אחרות עשו. והאמת היא שמרבית בתי הספר היום של חינוך ולדורף קמים בשיתוף פעולה מלא של הרשות המקומית, ובהובלה ובתמיכה מלאה של הרשויות המקומיות. אורנה, מהי המוטיבציה שמביאה בכלל הורים להקים בית ספר? אני חושבת שהמוטיבציה של הורים היום היא קודם כל נובעת מתוך תחושת האחריות שלהם כלפי החינוך של הילדים שלהם. אנחנו כבר לא בעידן שבו ההורים מפקידים את הילדים בידי מערכת ציבורית, תהיה אשר תהיה, מערכת החינוך, לאחר מכן הצבא. אנחנו כבר הורים שיש להם עין ביקורתית יותר, שבוחנים יותר, שעוקבים אחרי מה המערכת החינוכית מספקת לנו, ויש לנו מה לומר ביחס לעניין הזה. המוטיבציה שלנו לבחירה של החינוך של שי קשורה בעובדה שאנחנו עשינו בחירה מושכלת בזרם החינוך ולדורף, שהוא זרם שנותן מערכת ערכית ושיטה שאנחנו נחשפנו אליה ומצאנו אותה כראויה. כן, אבל
נשאלת השאלה בעצם, האם זו תפקידה של המערכת הציבורית? האם כל קבוצת הורים שתתארגן ביחד, תכפה על המערכת הציבורית להכיל אותה בתוכה? שאלה טובה. אנחנו מדברים על זרם חינוכי שהתחיל לפעול בארץ לפני 23 שנים, והוכר על ידי המערכת החינוכית כמעט לפני 10 שנים. זאת אומרת, משרד החינוך הישראלי הכיר בזרם החינוך הזה, ואימץ את הזרם הזה לתוך המערכת, כמו שהוא עשה לגבי החינוך הדמוקרטי, בדיוק אותו דבר. ואכן גם יש בתי ספר אנתרופוסופיים מזרם ולדורף שהם ממלכתיים. זאת אומרת, הקושי הוא למרות שהמערכת הזאת היא מוכרת על ידי משרד החינוך. הזרם החינוכי הזה הוא זרם מוכר, ובמובן הזה זאת לא איזושהי קפריזה של איזושהי קבוצת הורים שהמציאה לעצמה איזושהי תפיסה, או קנתה איזושהי תפיסה מאיזשהו עולם, זה בעצם זרם שעבר את הבקרה של משרד החינוך, נבחן על ידי המערכת ונמצא כראוי ואפילו כמשהו שהמערכת מברכת על קיומו. אני מבין. הזכרת את מערכת החינוך הדמוקרטית, ובאמת לפני מספר דקות שוחחנו עם יעל ביבר, מי שהקימה בית ספר דמוקרטי לפני 5 שנים בתל אביב. בואי נראה מה היא אמרה לנו על תמהיל המשפחות בבית הספר, ועל הצעת הפתרון שלה למערכת חינוך שהיא פלורליסטית ושוויונית. בואי נראה. בית ספר קהילה היום, הרוב הגדול של האוכלוסייה הוא מעמד בינוני גבוה. אין כמעט ייצוג לתושבים משכונות דרומיות. מאוד לא מרובד מבחינה סוציו-אקונומית. אני חושבת שהדרך היחידה מצד אחד לפלורליזם חינוכי, ומצד שני למנוע את התהליך של הפרטה של החינוך, שהוא מאוד מטריד בעיניי, הוא להגיד, לכל ילד יש סל של עלות שהמדינה משתתפת בו, אם דרך המשרד ואם דרך הרשות המקומית. ולהורים יש את הזכות לבחור את הדרך החינוכית, וזה יכול להיות חרדי, וזה יכול להיות לאומי, לאומני, וזה יכול להיות דמוקרטי ואנתרופוסופי ועוד ועוד. ולהגיד, אנחנו מצד אחד נותנים להורים או למשפחה את האפשרות לבחור, ומצד שני אנחנו בתפיסה שוויונית שאומרת יש סכום שווה. אז אורנה, איך אתם מתכוונים להתמודד עם האתגר הזה באמת של חינוך שוויוני שיהיה נגיש לכולם? קודם כל אנחנו מתכוונים להתמודד עם האתגר הזה, זה חלק מהחזון המשותף, מהתפתחות הקהילה, ואנחנו לא מזיזים את האתגר הזה הצידה. אנחנו נעשה את זה בכל מיני שיטות ובכל מיני מודלים. מה שחשוב בעצם כרגע לומר זה שהפתרון הוא פתרון מהכיוון שיעל ביבר הצביע עליו. פלורליזם חינוכי איננו בהכרח הפרטה. נהפוך הוא. הפלורליזם החינוכי צריך בעצם לקבל את המצע בתוך המערכת החינוכית הציבורית, ולא להיות, לחיות כאילו בתנאים של עולם של הפרטה. הסכנה הגדולה ביותר של המערכת הציבורית היא ההפרטה, לא הפלורליזם. זאת אומרת, בטווח הארוך, הפתרון הוא פשוט שזה לא יהיה חינוך פרטי, אלא חלק מהחינוך הנתמך על ידי המדינה. זה יהפוך להיות חינוך ממלכתי, ולא חינוך בית ספר שהוא מוכר ואינו רשמי, שזה בעצם המודל לקיומם של בתי ספר פרטיים. נכון להיום. טוב, בונה, תודה רבה. אנחנו מבטיחים להמשיך ולעקוב אחרי הקמת בית חינוך אביב, ושיהיה לכם בהצלחה עם האתגרים שלפניכם. תודה רבה. ביוצאים לשנות אנו מציגים אירועים שהתרחשו בימים הקרובים, אליהם הציבור מוזמן כדי לקחת חלק בעשייה לשינוי חברתי בישראל. נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. אנו פוגשות בהן בכניסה לכל מבנה ציבור כמעט, שומרים או מאבטחים חמושים. לנוכחות שלהם שם יש השפעות ישירות ועקיפות על החיים של כל אחת מאיתנו. אולי כבר הרגשנו בזה מזמן ואולי עד היום לא שמנו לב, כך או אחרת מדובר בתעשייה, תעשיית ההבטחה, שהפכה לאחד המעסיקים הגדולים ביותר במשק הישראלי. אקדח השולחן במטבח הוא מפגש לימוד ותוכנית פעולה שעורכת קואליציית נשים לשלום. במפגש תציג רלה מזלי, סופרת, חוקרת עצמאית ואקטיביסטית, את ממצאי המחקרה בנושא תעשיית ההבטחה בישראל והשפעותיה על נשים. בחמישה ביוני ימלאו 43 שנה לפרוץ מלחמת ששת הימים ולכיבוש שבא בעקבותיה.
משמרת מיוחדת של קבוצת נשים בשחור לציון 43 שנה לכיבוש תתקיים ביום שישי, 4 ביוני, בשעה 1 בצהריים, בכיכר צרפת בירושלים. נשים וגברים מוזמנים. נעצרת? הזמינו אותך לחקירה? מפגינה, דעי את זכויותייך. קואליציית נשים לשלום מזמינה אקטיביסטיות לסדנה משפטית עם עורך דין יוסי וולפסון. במהלך הסדנה ידונו נושאים כגון התנהגות וזכויות בזמן חקירה וחיפוש, בטיחות בפרסום ובעברת מידע, סכנות משפטיות לאקטיביסטיות, וכן תתקיימנה סימולציות של מצבים אמיתיים במפגש עם רשויות החוק והכוח. צופים המתעניינים בהיסטוריה מוזמנים לקחת חלק בסיור ארכיאולוגי אלטרנטיבי בירושלים הקדומה, שמארגנת עמותת עמק שווה. הסיור שמועבר על ידי קבוצת ארכיאולוגים, יחד עם תושבי הכפר סילואן, מספר את סיפורה של ירושלים בעבר ושל כפר סילואן בהווה, ומראה כיצד הארכיאולוגיה הפכה לחלק מן הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ולמכשיר במאבק על עתידה של העיר. בסוף השבוע הקרוב יערך בגדה השמאלית בתל אביב כנס מרקס, זה השנה הרביעית. נמצא איתנו דוקטור אפרים דודי, מיוזמי הכנס. שלום אפרים. שלום. הכנס הזה הוא בעצם מתקיים זו השנה הרביעית. זה בעצם סוג של מסורת כבר, אפשר להגיד. טוב, מסורת ומרקסיזם זה לא הולך ביחד, כי זה לא בדיוק מסורת המרקסיזם, אלא משהו שכל הזמן מתחדש. אבל זו השנה הרביעית, כי אני חושב שיש דרישה מצד חלק מהקהל לפחות, וכמובן בחלק מהדוברים, לנסות לתרום תרומה כלשהי לשיח של האקטיביסטים ושל הפעילים במדינת ישראל. אתה יכול להגיד מי עומד מאחורי הכנס הזה? תראה, באופן פורמלי זו אגדה שמאלית, זה מוסד תל אביבי ידוע, וזה המוסד שהוא מכיל המון יוסמות, בין היתר גם את כנס מרקס השנתי, אבל גם יש לנו בית ספר למרקסיזם, בתוך אגדה שמאלית מדי כמה שבועות, גם כן מקיים קורסים בסוגיה של מרקסיזם. השבוע יש לנו קורס בג'ורג' לוקאץ', שהוא מרקסיסט הונגרי מאוד מאוד ידוע, ובסוף השבוע יש לנו את הכנס מרקס, שהוא מבחינתנו סיפור לא קטן, במובן הזה שכל הפעילות בכנס מרקס ובגדה השמאלית היא פעילות שנעשית בהתנדבות כמובן. אז אתה יכול לספר מי החלק מהדוברים, באיזה נושאים זה הולך לעסוק? תראו, יש לנו כמעט 30 דוברים, אז לכן זה קצת לא יפה שאני אתייחס לכמה דוברים ולאחרים לא, אבל אני יכול להגיד שבקצבות יש לנו את פרופסור זאב שטרנהל מאוניברסיטה העברית, מרצה למדעי המדינה שהתייחס לסוגיה של פשיזם בישראל, הוא בעצמו היה קורבן של פצצה שהתפוצצה ליד הרגל שלו בשנה שעברה, גורם ימני רצה להתנקש בחייו, עד חוקר צעיר כמו דניאל רוזנברג, שהוא פעיל באוניברסיטת חיפה, בחור צעיר כבן 20 פלוס, שהוא גם רוצה לתרום את תרומתו. אז נגיד בין זאב שטרנהל, שהוא חתן פרס ישראל, לבין דניאל רוזנברג, הסטודנט באוניברסיטת חיפה, יש לנו חברות וחברים, יהודים וערבים, שכל אחד יציג את מה שחשוב לו להציג במסגרת הכנס. אז השנה היא 2010, איך מרקס עדיין רלוונטי לנו? לפני אולי כמה שנים הדיון, אולי היה נראה דיון תיאורטי, אבל אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר קפיטליסטי, וזה אחד מהנושאים העיקריים של הכנס, המשבר הקפיטליסטי. אז כל הזמן אומרים, מה אתם מספרים על משבר קפיטליסטי, איזה משבר? קפיטליזם כולנו בטוחים שישנו, אבל המשבר, במדי כמה חודשים המשבר הזה הוא קם לתחייה, ממשיך לפעול ובועט בכל עוצמה בשבועות האחרונים ביוון, דרום אירופה, ולכן הנושא של המשבר של הקפיטליזם יעמוד באחד מהמוקדים של הכנס. הנושא השני זה מגמות פשיסטיות בישראל. אני לא יכול להתעלם מהמציאות הפוליטית במדינת ישראל. המגמות הפשיסטיות הן ניכרות לעין, ולכן חלק מהדוברים, מהדוברות, התייחסו לסוגיה של הפשיזם בישראל. תודה רבה, אפרים. תודה לך. חלקו הראשון של הכנס יוקדש למאבקי עובדים, והוא יתקיים ביום שישי, ה-29 במאי, החל מהשעה 5 בערב, באולם הגדה השמאלית, ברחוב אחד העם 70 בתל אביב. חלקו השני של הכנס יוקדש לנושא המשבר הקפיטליסטי העולמי, והוא יתקיים ביום שבת, ה-30 במאי, החל מהשעה 10 בבוקר, באולם הגדה השמאלית. עד כאן בפינה יוצאים לשנות. שתפו אותנו באמצעות פנייה לכתובת המייל וספרו על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שניידע עליהם באמצעות התוכנית. כהרגלנו אנחנו לא מסיימים את סדר חברתי לפני שנאמר כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית ונתחיל עם משהו שהיה אך לא סוכר כלל בעיתונות. בתחילת המהדורה סיכרנו בקצרה את הפגנת הבדואים בתל אביב.
תקשורת המיינסטרים בחרה להתעלם מהפגנה כליל, וכנראה שאף ערוץ או עיתון לא מצאו לנכון לשלוח כתבים למקום. הטלוויזיה החברתית שסיקרה את ההפגנה קיבלה פנייה ממחלקת החדשות בערבית של הערוץ הראשון, בבקשה להעביר להם חומרים לשידור. כנראה שאת היהודים, כפי שחושבים במערכת הערוץ הראשון, הבדואים לא מעניינים. בכל מקרה, לבסוף, החומר לא נלקח על ידי הערוץ הראשון, בטענה שאין להם תקציב להוציא שליח לאסוף את הקלטת. התעלמות התקשורת מההפגנה הנדירה מעידה שוב על סדר העדיפויות שלה בהנגשת מידע לציבור. הפגנה כמו של הבדואים שמתנהלת בסדר מופתי, ללא חסימת כבישים, ללא מעצרים או פצועים, לא מביאה רייטינג ולא תזכה לסיקור, ובאופן זה התקשורת מעודדת את המפגינים, ולא משנה מאיזה צד של המפה הפוליטית, לשקול להפר את הסדר כדי לזכות בסיקור תקשורתי. אנחנו יכולים רק לדמיין את המבזקים ברדיו אילו היו חוסמים המפגינים הבדואים את רחוב דיזינגוף בתל אביב לכמה דקות. ולפני סיום, אי אפשר שלא להתייחס לסיקור התקשורתי של החרם הכלכלי שיזמה הרשות הפלסטינית על מוצרי ההתנחלויות. כותרת העיתונים זעקו מלחמת חורמה וטרור כלכלי, והתמונות התמקדו בשריפת המוצרים. בניגוד למאבק מזוין, חרם צרכני הוא כלי מוכר ולגיטימי למחאה אזרחית. לעתים התקשורת מסקרת ניסיונות כאלה בעדה, כמו למשל את היוזמה להטיל חרם תיירותי ישראלי על טורקיה, ולעתים ככלי סחטנות, כמו חרמות של העדה החרדית על חנויות ומוצרים. הפעם החרם לא מתקבל בהבנה בתקשורת הישראלית, שמסקרת אותו מנקודת מבטם של המתנחלים הנפגעים. העיתונות בחרה לטשטש את העובדה כי המוצרים המיוצרים בתוך ישראל מקבלים דווקא סוג של חותמת הכשר מצד הרשות הפלסטינית. במילים אחרות, בניגוד לקולות ברחבי העולם המבקשים להחרים את ישראל בצורה גורפת, הרשות הפלסטינית בוחרת בעמדה מתונה יחסית. התקשורת גם לא התייחסה לעובדה שקבוצות גדולות של מתנחלים מחרימות כבר עשרות שנים מוצרים של הפלסטינים, ואף עוברות על החוק בהעסקת פלסטינים בתנאי ניצול, כפי שעולה ממחקרי הכנסת. התייחסותה של התקשורת הישראלית לחרם הכלכלי הפלסטיני לא מפתיעה. החרם מצטרף לשורה ארוכה של מחאות בלתי מזוינות שאינן מקבלות לגיטימציה בצד הישראלי, מחאה עממית נגד הגדר, לחץ אקדמי, פנייה לערכאות משפטיות בינלאומיות ועוד. ונשאלת השאלה, איזה אופן מחאה של הפלסטינים נגד הכיבוש יתקבל בתקשורת הישראלית כלגיטימי והיא תסקר אותו באופן הוגן. עד כאן סדר חברתי להפעם, אנחנו מקווים שעניינו אתכם עם מידע אלטרנטיבי שלא מוצאים בעיתונות הרגילה, נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות, פנו אלינו דרך המייל או אגיבו בטוקבקים, להתראות. Yeah, yeah, yeah.